I could sleep all day long in this bed. But I'm way too hungry. אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים ל-Life is Strange 2. אז מזכיר לכם שבפרק שעבר שון ודניאל הגיעו לבית של סבא וסבתא שלהם, פה אנחנו נמצאים עכשיו. ומסתבר שעבר כבר שבוע, אני חשבתי פשוט הגיע בוקר, אבל כנראה כבר נמצאים באזור הזה כבר שבוע שלם. ואני אגיד לכם את האמת, סוף סוף הם גם יושנים בבית נורמלי, בית שהוא לא ערוס, שבור, מסריח, ולא איפשהו בחוץ עם אנשים זרים וכל מיני דברים שהם היו, הם היו שם כאילו, עד עכשיו. ועכשיו אנחנו באיזשהו חדר, אני לא יודע אם זה החדר הישן של, של דניאל, סליחה, לא של דניאל, של שון. דניאל, אני לא חושב שעדיין נולד כששון היה בבית הזה, אבל בכל מקרה, בואו נראה כאן מה יש לנו כאן. אני צריך להתלבש קודם כל, נעשה get dressed. אני לא רוצה לצאת החוצה עם תחתונים כאלה. Alright. I'm allowed to go out now. זהו, עכשיו אני נראה קצת יותר טוב. אז אנחנו נמצאים בביבר קריק, אוריגן. מה זה כאן? בנדנה, פיקצ'ר, סטפן בוק. כל הדברים האלה שאני יכול רק להסתכל עליהם, אני לא טורח להסתכל כי זה סתם מבזבז זמן. רק אם יש לי איזה אינטראקציה או משהו, אז אני אעשה ספייסטוי, לא צריך, דניאלס בג. זהו, אני לא חושב שיש לנו עוד משהו לעשות כאן, אז בואו פשוט נמשיך, נצא מכאן. שון! פיינלי. שון, are you awake? Breakfast almost done, so come down when you're ready, okay? Okay. אין בעיה, סבתא, אני קצת אבדוק פה את האזור הזה לפני שאני הולך לארוחת בוקר. Open your backpack with tab. בואו נראה באמת מה יש לנו כאן בבקפק. לא רואה שיש לי פה משהו חדש. מה שכן, יש לנו משימה שכעיקרון אני צריך לעשות בשביל להתקדם בסיפור. ואני צריך ללכת ולאכול ארוחת בוקר. עכשיו, לפני שאני עושה את זה... We're late on schedule. Yeah, but we're gonna scare the passengers away. כן, לפני שאני עושה את זה, אני רוצה קצת לבדוק את האזור הזה. רגע, פה בעצם באנו מכאן, אז אני אצא בחזרה. אני רוצה לראות של מי החדר הזה. מה רשום לי כאן? Guest room. אוקיי, אז זה לא, זה לא החדר של... של שון. מה זה החדר הזה? בואו נראה. It's been locked ever since we got here. And I kind of don't give a fuck. תירגע בחוצ'יקה, אני מנסה לראות על הדלת אם רשום משהו, אבל זה כזה מחוק, אז אני לא יודע. מה יש לנו כאן? בדרום? טוב, בואו ניכנס. שלום, יש פה מישהו? Better not sneak in. They won't like it. יכול להיות שזה החדר של אימא שלהם או משהו כזה? בואו נראה מה יש לנו כאן לפני שאני יורד למטה. מדיסין. ווש פייס, בואו נשטוף את הפרצוף. כן, מרגיש טוב, אה? אמפטי גלאס, אני יכול לעשות משהו עם זה? צחצח שיניים? אני לא יכול לצחצח שיניים? אוקיי. מה שכן, שכחתי להגיד לכם שדניאל לקח תרופה לפני שבוע, כאילו בפרק שעבר, ועכשיו הוא... עכשיו הוא מרגיש הרבה יותר טוב. אני יכול לשחק עם כאן עם משהו? אני לא יכול לשחק עם זה, אני יכול לדבר עם סבא שלנו? בוא נדבר איתו. What's up? Look who's here. But you're too late for the 9:15 express. It's okay. I'll take the next one. It will leave after breakfast. Don't be late this time. I won't. אוקיי, אני יכול לדבר עם דניאל? לא, טוב, אז בואו פשוט... Watch out for any train hoppers. רגע, אני יכול להסתכל כאן בתמונות האלה? לא, אוקיי, לא משנה, אז בואו נרד למטה. אני חושב שסיימנו לחקור את את הקומה השנייה. It's cool, it took us in, but... How long are we gonna stay here?
זהו, זה גם מה שאני באתי להגיד, אני לא יודע כמה זמן הם הולכים להישאר בבית הזה, כי אני יודע שהם צריכים להגיע למקסיקו, אם אני לא טועה. שכחתי את האזור שהם אמרו, פורטו משהו. אוקיי, הנה הסבתא שלנו. בוקר טוב. Feels like a cloud. I know. Table. Sit down, Sean. Aren't you hungry? טוב, בואו נאכל קודם כל ארוחת בוקר לפני שאני חוקר. אני רציתי קודם כל לחקור את כל הבית, אבל... כן, בואו נאכל קודם כל. למרות שאני מפחד שאם אני אעשה את זה, אז כאילו... לא יצא לי לחקור. אז בואו נעשה רגע איזה סיבוב קטן, רק נראה אם יש לי לעשות משהו אינטראקציה. Man, Claire's food smells so good. כן, כן, אני יודע שאתה רעב בחוצ'יק. אני יודע שאתה רעב, תן לי עוד דקה, אני רוצה רק לבדוק את כל האזור הזה. הוא אקווריום. אבל אין פה דגים. מחשיד ביותר. מה יש לנו כאן? טוילייטס, אני לא יכול להיכנס. פה אין לי שום דבר לחקור. מה יש כאן בחדר הזה? שום דבר. את האמת, נראה לי שחקרנו הכל, יש פה רק את החדר הזה שאני לא יכול להיכנס אליו. וכאן, אז בואו נעשה קודם כל סוויץ' און. נראה אם יש איזה משהו מגניב לחפש כאן, אני לא חושב. סתם אזור שהם עושים כביסה בו. טוב, הגיע הזמן ללכת לאכול ארוחת בוקר חברים. אז בואו נעשה join for breakfast. דניאל, breakfast time. קדימה, דניאל. Your brother is ready. Grandpa showed me a pop star. Steven, your grandson needs to eat now. You can show him the boxcar later. I love how they're getting along. Need a help? What's on the menu? אני אשאל מה יש לאכול. אני חושב, כן, בוא נעשה what's on the menu. What's on the menu this morning? Well, someone told me the buttermilk waffles are back. Waffles? Awesome. Nice. Nice waffles. You boys done playing? We had an express delivery with the passengers. But the engine broke down. Yep. Has to go straight to the workshop. Good. No trains in the kitchen, remember? Gotcha, Chief. Choo-choo! הוא נראה שמח סוף סוף דניאל. או? שוגר. נשבר. He can fix his trains, but not my kitchen. Did I make enough? Everything's okay? It's great. As usual. אז נראה ממש טעים. Looks like you're getting cozy with this new country life after all. It's nice. I miss Seattle. Wanna say I miss Seattle? I miss Seattle. My friends. There's so much more to do in the city. There's more crime, more traffic. Nobody can go out anymore. I think there's crime everywhere. I love Seattle. But it's cool here too. Well, it's certainly safer for children. Everybody out here is a neighbor. We try to lend a hand. Like to Charles next door. He lost his wife and things have been hard on him and his son. He would just get lost in Seattle. היא מדברת על קפטן ספיריט ואבא שלו. How old is his son? I think he's your age. Ooh, cool. זה אומר שנפגוש אותו עכשיו? אני מה זה מקווה, אני רוצה לראות את קפטן ספיריט כאן במשחק הזה. יהיה מגניב דווקא. היי, דניאל. Daniel, say nothing and stop. Stop, it's crazy.
What's going on back there? Nothing. Oh, I thought Steven was a fast eater. לא רציתי שהיא תגלה. I wanted to ask you something about that locked room upstairs. I told you there is nothing to see in it, Daniel. Why were you in it this morning then? Because there's a lot of old junk in there. And besides, it's not safe for you to explore, okay? But we'll be fine. Why don't you go explore outside? You sure look like you're getting better. I'll wait for Sean, and then we'll go. We won't be loud. Promise. But be careful nobody sees you. Stay in the back, okay? כן, אני רק קצת כועס, נראה לי. You should tell him that it was Karen's room. It's just a room now, Sean. Nothing to see. Why lock it then? Then I need to know. אוקיי, זה קשה. אני יכול לבחור ככה. Why lock it in? למה, כאילו, למה להשאיר את הדלת סגורה? או שדניאל צריך לדעת. לא יודע, זה בחירה קשה. בוא נעשה דניאל needs to know, אני חושב שזה יתרום יותר לסיפור אם אני אבחר את האפשרות הזאת. דניאל needs that. He doesn't know anything about her. I know, poor thing. But his mother isn't in there anymore. So nobody goes in the room, okay? I'm serious. Mom connected you? Don't care anyway. אני לא יודע מה לבחור, בוא נעשה don't care anyway, אבל הוא כן care סוג של. בוא נשאל אותה אם אמא שלהם יצרה קשר איתה. ככה אולי נדע מה קורה איתה, כאילו. Did mom ever contact you? She only talked to dad a few times. Then she was gone. Yes, she was. You know, Sean, I don't really want to talk about this anymore. It's over. Anyway, you have to respect my rules under my roof. Okay? Chill out, of course. Nase, of course. Of course. Always. I appreciate that, Sean. Now you better go find your brother. There's a shed with some old toys outside. I'll bet Steven has the key. Daniel, old freak. Thank you. Okay, מה היא עושה שם לעזאזל? קור רגע, אני רוצה רגע לבדוק מה היא עושה. Sorry for getting upset, Sean. I just don't feel comfortable talking about all this. It's fine, really. We don't have to. זהו, לא הבנתי למה היא לא כל כך רוצה לדבר על אמא שלהם. כאילו, אני לא ממש יודע ב-100% מה קרה לה, למה היא עזבה והכל. Fireplace, רגע, מקודם לא הייתי יכול לבדוק את כל הדבר הזה. I better catch up with Steven and get those keys. Daniel's going nuts in here. Relax and... אני יכול לצייר, אבל לא בא לי לצייר כרגע. בואו נמשיך ככה לחקור לפני שאני יוצא החוצה. Travel pictures. I wonder where this was taken. I don't picture Claire and Steven as world travelers. Where okay. Was that picture of you guys on the beach from? We went to Hawaii when Steven retired, believe it or not. Did you love it? Wanna say it, Zem? That's so cool. I could totally see you surfing. Did you love it? Well, it was too much paradise for me. I think Steven could have stayed. Dad said Puerto Lobos was like a mini paradise. Of course he would.
That doesn't mean you'll think that. We'll see. זהו, אז לאיפה שהם הולכים להגיע בסופו של דבר, קום זה פורטו לובוס, משהו כזה. נמצא במקסיקו. Can't believe it's already been a week since we got here. מה זה טייד? מה זה טייד? Clean kitchen equals clean conscience. אה, פשוט לנקות את זה. אוקיי. אז שמנו את הקופסת דגנים בתוך הארון, סבבה. אני יכול לתקן אולי את הדבר השבור הזה? לא, אני לא יכול. טוב, פה נראה לי סיימנו... ניכנס רגע לאינבנטורי. אסק... אוקיי, אנחנו צריכים לדבר עם... או, דניאל, איך הגעת לפה לעזאזל? הוא לא היה פה מקודם, נכון? כשהסתובבתי כזה, הוא לא היה פה. מה, הוא השתגר לכאן? אני יכול לדבר איתו? אה, אתה דוד? לא, אני לא יכול לדבר איתו. טוב, אני רוצה לדבר עם סבא שלנו כעיקרון ולבקש ממנו מפתח ל... אה, רגע, שנייה, שנייה, שנייה. עכשיו אני יכול לפתוח את זה. מה יש לנו כאן? הוא, תראו את זה. אזור של האוכל. אוקיי. בואו ננקה גם את זה. See you tonight, buddy. כעיקרון אני לא חייב לעשות את זה, אני סתם כאילו, אם יש כבר את האופציה לנקות את זה, אז אני פשוט אעשה את זה. עכשיו, השאלה היא, איפה נמצא סבא שלנו? אם הוא למעלה או שהוא פה? רגע, זה חדר שלו, אוקיי. I think I need a handy assistant. Can you hand me the glue in the cupboard behind me? Sure, hold on. אוקיי, בוא נביא לו דבק. Whoa! Careful. My god. Sorry, I forgot. That thing isn't too stable. Let me just... Okay. Sorry. My fault. Your grandmother keeps telling me, but... I'm a lazy old man. Hey, can you close the door? I want to talk for a second. Oh. Okay, קצת... מחשיד. It's the power cable, of course. Yeah, it happens all the time. So, listen, I've noticed things with Daniel. You know what I'm talking about, don't you? Oh, יש לנו בחירה. עכשיו, לפני שאני בוחר רגע, לפני שאני בוחר, יש כל מיני אופציות שאני יכול לעשות שהן על זמן. זה אופציות ש... אני לא ממש חושב, אני פשוט כזה בוחר, כי אין לנו הרבה זמן לחשוב. פה למשל יש לי, אני יכול כאילו לחשוב טוב מה אני רוצה לעשות לפני שאני בוחר. עכשיו, יכול להיות שהוא יודע על הכוחות על של דניאל, אבל אני לא בטוח. אז יש לי שתי אופציות, אני יכול לספר את האמת, ואני יכול לשמור על הסוד שלו, ואני חושב שהכי טוב זה לשמור על הסוד, שלו. אני חושב שכמה שפחות אנשים ידעו שיש לו כוחות על, אז זה יהיה יותר טוב. עכשיו, אני לא יודע לאיפה זה יוביל אותנו אם אני אספר את האמת, אבל אני מעדיף לא לספר את האמת, לפחות לא בקטע של הכוחות על. אני רוצה פשוט שכמה שפחות אנשים שידעו על זה, כמו שאמרתי כבר. אז בואו נעשה hide the secret. Not really. What things? Well, I'm not sure how to put it. Like, some kind of invisible force. אז הוא כן יודע. A holy gift or something. Yeah. Daniel likes to pretend he's got superpowers, but that's it. That's it? Okay. But be careful, Sean. You know, he's still so young. Sure. And by the way, let's keep this between us. Claire has a lot of strong beliefs. She wouldn't understand. She adores Daniel and just wants both of you to be safe and happy.
What I'm trying to say is, maybe you should stay here with us. I know you boys plan to run to Mexico, but... Why not? בפורטו לובוס. בוא נעשה פורטו לובוס. We have a home in Puerto Lobos. Dad wanted to return there. Two Mexican boys out on the run. That won't be a secret in Beaver Creek for long. America is your home. With us. And you have to think about your brother, you know, his future, all that stuff. It's too dangerous for us to stay here. And for you guys too. It's dangerous to be on the road. Do you think your father would have wanted this for his kids? Different now, you don't know him. אוקיי, זה נראה לי קצת יותר מדי תקיף, אני לא רוצה להיות כל כך תקיף כלפי סבא שלנו. אז אני יכול לענות שזה כבר שונה עכשיו, זה לא כמו שהיה פעם, אז אני אבחר באופציה הזאת. עדיין, אני לא יודע אם כל האופציות שאני בוחר, במיוחד האופציות האלה שאתם רואים את המסך נחצה לשתיים, ויש לי את האופציות הממש קשות, כאילו. אני לא יודע אם אני בוחר, אם אני בוחר טוב, אבל אנחנו פשוט נזרום עם זה, אז אני גם אבחר פה different now. Of course not. But everything's different now. I know. I know. Well, just think about it. But don't torture yourself. I will. Hey, Claire said you had the keys for the tool shed? Oh, sure. Here. You guys enjoy the sun. אוקיי, אז לקחנו את המפתח, נחזיר את הכיסא למקום. It's probably a mess inside. Thanks. אוקיי. It's good to see you in my lair. You were afraid to come in here as a kid. Really? Why? No idea. But you're a big boy now. You can take a look around. I won't eat you. Cool. אוקיי, אז רגע, בואו נראה מה יש לנו לעשות כאן לפני שאני יוצא. לוק, לפטופ, פיקצ'ר, אני יכול להפעיל את הלפטופ אולי? חכו שנייה. לא, אני יכול רק להסתכל עליו, זה לא מעניין. דיסקובול. אני יכול לדבר איתו על הדיסקובול. How come you have a disco ball? Are you like throwing parties and stuff? No, this is a souvenir, you know. I actually met your grandma during a disco night. Oh, באמת? Believe it or not. For real? That's so cool. She was such a good dancer. We danced the hustle, and I knew I was going to marry that woman. Aww. By the way, I have no idea what you're talking about, but it sounds so very cute. Well, I'd show what it is if only these hips allowed me to. טוב, בוא נדבר על התמונה הזאת, למה זה מעניין אותי מאיפה... מי צייר את זה? Man, who did this? Oh, he was our neighbor's son, Chris. Chris, כן. I helped him and his dad build that treehouse. Why are you holding a fire sword? I'm not sure. You know, that kid sure has an imagination. טוב, אני אצא לבחוץ. Ah, there you are, Sean. Got the key? Hey, I have to go out and run some errands. Can you do me a big favor? Do you know how to work a washing machine? Since I was about 8. Of course. Can you throw in yours and your brother's clothes after the next load? They're in the bathroom basket. Totally, yeah. No problem. Thanks so much. Feel free to keep on tidying your stuff, too. It's good for the health to keep the house clean. Definitely. Daniel can help. Ah, and remember, for your own safety, no phone and no internet. I know, boring rules. Don't worry, Claire. Hey, Daniel! There's work for you! No!
dizzy my ass. Come over here. You gotta find me first. Jeez. אוקיי, חברים, בגלל שזה שמע לנו את המשחק, אני אעצור פה. תודה רבה שצפיתם, חברים. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם, חברים, בסרטון הבא. I get that he's sick of all this shit, but why are we playing this game? אז זהו, חברים, סיימנו להיום. זה בדיוק שמע לנו את המשחק, אז הזדמנות טובה לעצור כאן. אז תודה רבה, חברים, שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם, חברים, בסרטון הבא.